ערב טוב לכולם. סיימנו את ספר בראשית, התחלנו אתמול, שלשום, את ספר שמות. מי שמכם לא ידע, פרשת בראשית מתארת תקופה של 1400 שנה. ספר בראשית זה 2200 שנה בבריאה, מבריאת העולם עד סוף ספר בראשית, 2200 שנה. דוגמה, ספר ויקרא זה רק חודש, כל ספר ויקרא. וגם ספר דברים, כל ספר דברים חודש. היום התחלנו את, שלשום התחלנו את ספר שמות, אבל לפני שאנחנו מתמקדים על ספר שמות, בואו רגע נעשה סיכום ביניים, סיכום כללי אולי אפילו, לא ביניים. לסיכום ספר בראשית, קודם כל, מה ראינו בדברים שהתורה לימדה אותנו על העולם, על האנושות בספר בראשית? זאת אומרת, כל דבר שהופיע פעם ראשונה באיזה ספר, משמע בתורה, שצריכים לשים עליו דגש. דבר ראשון, ספר בראשית מדבר על העבר. מה היה? הייתה בריאה, היה מבול. כל הסיכום ספר בראשית, הוא מדבר על דברים שקרו בהיסטוריה, דברים חשובים מאוד. הם חשובים לעתיד של העולם, אבל הוא בעיקר מדבר על העבר. אין בו דברים על העתיד, מה יהיה, מתי יהיה. עכשיו שנכנסים לספר שמות, הוא גם כן מדבר על העבר, אבל גם כן מדבר הרבה על העתיד. מה הולך להיות, מה יהיה וכו', כן? למשל, אתן לכם כמה דוגמאות. לדברים שלמדנו מספר בראשית. דבר ראשון, ביות של בהמות. בהמות בר, בהמות שהיו רגילות לחיות בערים, בשדות וכולי, לביית אותם שיגורו בבית, שיהיו בפארם, במשק. ממי למדנו את זה? כן? אנחנו רואים שהבל כבר היה רועה צאן. לקחת, הרי בהתחלה החיות היו בטבע. לא היו בבעלות מישהו, הבל לקח חיות כגון כבשים, גדיים, פרות, וביית אותם. איזה בהמות הוא לקח? בהמות שנכנעות, לא בורחות, לא רצות, לא קשה לצוד אותן. מה זה פרה? אתה תופס אותה, אתה שם עליה חבל, מושך אותה לבית. כן? וגם כן כבשים, אתה יודע, אמנם הכבשים יכולים לרוץ, צריך קצת להתאמץ יותר, אבל קל לתפוס אותם. למשל צבי קשה לצוד, בגלל זה גם בתורה אם תשימו לב שמביאים כבשים ומביאים קורבנות, תמיד זה פרים ותמיד זה כבשים. לא, צבי הוא גם כן, אייל, צבי, כל אלה הם גם כן כשרות, אבל אין ציווי בתורה ליהודי להקריב צבעים. למה? כי קשה לצוד אותם. הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה על בני האדם למרר לנו את החיים. בן אדם, תאר לך עכשיו כל יום, אתה קורבן התמיד, צבי אחד בבוקר, צבי אחד בערב. וואה, איזה עבודה לצוד שניים כל יום. סיפור מהפטרה לתפוס אותם. אז עכשיו אתה רואה מפורש, שהתורה נתנה לך מצוות שהן קלות לביצוע. אתה תופס את הכבש, מביא אותו, קושר לו את הרגליים, גמרנו, לא יכול לעשות כלום. אז ביות בהמות. דבר שני, הרצח הראשון בעולם, קין רוצח את הבל, עד לאותו רגע, לא ידעו מה זה לרצוח, להרוג בן אדם. יודעים, אדם הולך נרדם, הוא קם בבוקר, קם לחיים. מישהו יקע את השני עם פטיש על הראש, או עם איזה סלע על הראש, ויורד לו עכשיו דם. מאיפה לא לדעת שהאדם הזה כבר לא יתעורר לעולם? זה לא דבר שידעו מהו. לא ידעו מה זה גוף, נשמה, חיים. פתאום ניקע אותו, ופתאום הוא מת, לא קם יותר. נו, תתעורר, תתעורר, תתעורר. עוד יום, עוד יום, הוא לא מתעורר. בסוף מבינים שיש מציאות שאדם ישן ולא קם. מאיפה ראינו את זה? מהמקרה של קין שרצח את הבל. דבר שלישי, ביגמיה. ביגמי באנגלית. מה זה ביגמיה? שגבר יכול לחיות עם שני נשים. אישה למשל בתורה, זה איסור חמור מעין כמוהו שיהיה לה יותר מבעל אחד. כן? אפילו אצל הגויים שאין אצלהם חיוב להתחתן. גויים לא צריכים להתחתן, אין אצלהם לא קידושין, לא גירושין. הם הנוצרים והמוסלמים מחכים אותנו, את היהודים, על ידי כל מיני חוקים שהם חוקקו. אבל מבחינת התורה שהיא מיועדת בחלקה גם לגויים,
שיש להם שבע מצוות בני נוח לשמור, אין לגויים ציווי להתחתן או למסד את היחסים ביניהם על ידי טקס או על ידי ניירת. אין להם חיוב כזה. קריס מכיר את קריסטין, רוצים לחיות ביחד, נו, איך אומרים, תפדלו, אין שום בעיה. מחר הם רוצים להיפרד, נפרדים, אין שום דבר, שלום, היה נעים מאוד, גוד ביי. לא כמו אצל יהודי, צריך הגט, ואם הוא לא רוצה לתת לגט, נכנסים פה לסרט שאין לו מוצא, אין אצלם כאלה דברים. יכולים לחיות חיים, רק מה, אפילו הם אסור להם להיות לאישה עם שני גברים באותו זמן. היא צריכה להיות מיוחדת לאחד. גמרה איתו, בבקשה, אחרי דקה יכולה ללכת למצוא לה מישהו אחר בבר. אין לה בזה איסור, זה לא כמו יהודים. יהודי צריך להתחתן, לא מספיק שהוא מכיר מישהי. ואם יהודי רוצה להיפרד מנה ונתן לה ספר קריטות כתוב בתורה, אי אפשר להיפרד, הנשמות שלהם מזדווגים. זה לא אותו דבר כמו אצל הגויים. אז עכשיו, התורה לימדה אותנו יסוד חשוב בבריאה. גבר יכול לחיות עם שתי נשים. אף על פי שתגיד את זה לנשים היום, הן מיד נדלקות כמו לפיד. בימינו זה גם לא שייך, כי אנשים זה לא מה שהיה פעם, יש להם הרבה קינה ותחרות ושנאה וכולי. אישה לא תסכים לשתף את הגבר שלה עם עוד אישה אחרת. זה דבר שהוא לא מצוי, אבל פעם זה היה דבר של מה בכך, מנהג העולם. תראו, אצל הערבים זה עד היום נשאר ככה. מתי זה אפשרי? כשלאישה אין זכויות. כשהעולם היה פרימיטיבי ונשים לא כמו היום, human rights, פמיניסטיות, אישה יכולה להיות נשיאה וראש ממשלה ומפקדת בצבא. פעם אישה לא היה לה כמעט בכלל זכויות, מה היה לה? מצד אחד אנחנו רואים שהתורה אמרה לתת לנשים מתנות ולעזור להם, ואם יש לך כסף תקנה להם כל מיני דברים, ובחגים ואסור לאדם לענות את אשתו, וצריך, הוא מתחייב לה בזמן החתונה שהוא יספק לה את כל צורכיה וכולי. זה מצד אחד, אתה רואים שהקדוש ברוך הוא דאג לנשים והוא נתן לנשים את התפקידים הכי חשובים בבריאה, כגון לחנך את הילדים, להפוך אותם לבני תורה, לחנך אותם, לתת להם דרך ארץ. זאת אומרת, התפקיד החשוב בתא המשפחתי, שזה הדבר הכי חשוב בעולם היהודי, הופקד בידי האישה. חוץ מזה רואים שהתורה לימדה אותנו שלאנשים יש כמה יתרונות על הגברים. זאת אומרת, אי אפשר לבוא ולהגיד שאנשים הם second class, שהגבר זה הדבר החשוב, והאישה באופן טבעי מקום שני או וכו'. אין כזה דבר. יש דברים שהאישה עולה על הגבר, ויש דברים שהגבר עולה על האישה, וכל אחד צריך להתמקד בתפקידו. ברגע שמתערבבים היוצרות, מתחילים הבעיות. אז עכשיו, הנקודה היא כזאת. בזמן של פעם, נשים לא ציפו להיות משהו, מה שנקרא מן דאמר. אף אישה לא היה לה יומרות להיות נשיאה או מלכה או ראש ממשלה. היא הייתה מלכה מכורח זה שהיא נשואה למלך. כן? נכון שלכל כלל יש יוצא מן הכלל, כי ראינו שהייתה דבורה נביאה ויעל וסיסרא, היו כמה נשים רציניות בעולם, נביאות וכולי, כן, לא אומר שלא, אבל באופן כללי היה ידוע, למשל אישה, מה, אישה תהיה שופטת, אישה תשב בבית דין, אישה תחרוץ גורלות, אישה תוציא להורג, אין כאלה דברים, אישה פטורה מהמלחמה, התורה אומרת, היא צריכה לגדל ילדים, היא צריכה להחזיק את הבסיס של הבית. מה אתה שולחת למלחמה עכשיו? מה? חוץ מזה, זה לא צנוע לאישה ללכת מלחמה. הדבר הראשון שיעשו לה, אז יאנסו אותה. מה השאלה בכלל? חיילים שבאמצע השדה, ברגע שישיגו עליה שליטה, אין שאלה בכלל שיאנסו אותה. אישה שנאנסת, זה יותר גרוע מבחינתה מגזר דין מוות. אם יארגו אותה, זה נגמר. קיבלה כדור בראש, קיבלה דקירה בלב, שתי שניות והיא מתה. אבל לחיות עם הסבל הזה, ואם זה 20 חיילים, וזה 100 חיילים, ואם בשבי, כל אישה שהייתה בשבי חזקה עליה שהיא נאנסה. היום יש human rights, יש מצלמות, יש אום, יש כל מיני ארגונים, באים, בודקים, יש אמנות שחותמים. העולם עשה כל מיני דברים כדי להגן על האנושות ועל הכבוד האנושי, כן? אבל אני מדבר בימים פרימיטיביים, שלא היה תקשורת, לא היה דרך לדעת. שמים אישה באיזה בונקר, באיזה בור. אתה שולח אותה למלחמה, אתה יודע מה יעשו לה, ואם בכלל היא נשואה, היא אמשת איש, יש לה ילדים. זה דבר נורא והיום. אחרי נשים פטורות מהמלחמה. רק היום, בטמטומנו הגדול, אנחנו חושבים שאנחנו יודעים יותר טוב מהקדוש ברוך הוא. לא רק ששמים נשים במלחמה היום, שמים נשים טייסות בתוך טנקים שהן כבר בחזית של הקרב. לא שהן לא מסוגלות. יכול להיות שנגיד שהיא כישרונית והיא יודעת לראות טוב, והיא יודעת להטיס מטוס טוב. גם אישה יכולה להטיס מטוס, זה לא, איך אומרים, זה לא תורה מסיני. אבל אנחנו לא חושבים על ההשלכות.
חוץ מזה כתוב למשל נשים דעתם קלה. מה הכוונה? שהן טיפשות? הפוך, התורה אומרת שיש להן בינה יתרה. לא מדובר על טיפשות. כתוב שבין הגבר לאישה נשים ברמה גבוהה יותר, מבחינה שכלית, אינטליגנטית וכו'. הן גם קוראות אנשים יותר טוב, יש להן חושים יותר טובים. הם מריחים אנשים, יכולה, אישה יכולה להגיד לבעלה זה נוחל, תיזהר מנו, הוא לא רואה את זה. נשים רואות דברים, יש להם יכולת תקשור גם עם השם יותר טובה, הן לא צריכות מבחינה שכלית, הלב שלהם הוא עובד מבחינה חושית ברמה גבוהה מאוד. אז מה זה נשים דעתם קלה? מה זה דעתם קלה? אני אתן לכם כמה דוגמאות למה התורה מתכוונת. א', שאם יביאו אישה לחקירה, היא תישבר הרבה יותר מהר מגבר. מה הפירוש? כיוון שיש לה תמיד החשש הזה שיאנסו אותה ויתעללו בה, באופן טבעי היא נכנעת מהר והיא תמכור סודות יותר מהר. זה א'. דבר שני, יש דבר אחר. שאומרים נשים דעתם קלה, הנשים הן ניזונות מתשומת לב וממחמאות. מאוד קל לקנות את ליבם על זה שנותנים להם מחמאות. למשל, אישה מאוד קל לפתות אותה. מה הפירוש? אם בעלה לא נחמד אליה, ואפילו שנגיד שהיא אישה מאוד יפה ומאוד חכמה ומצליחה ולא יודע מה, מאוד מוצלחת מכל הבחינות, ויש לה בעל שהוא לא מתייחס אליה יפה, וכל מיני דברים שהוא עושה וכו', יבוא הקוף הכי מכוער בכדור הארץ, והאדם הכי שפל, הכי דוחה, ויתחיל לתת לה מחמאות ותשומת לב וזה, הוא שווה אותה ברגע. אם זה לא רגע, זה בשעה. אם לא בשעה, זה ביום. אם לא יום, אז שבוע. אבל הוא שווה אותה. ברגע עצם שמתחיל לתת לה מחמאות וכל מיני דברים, ישר ממיס לה את הלב. למה? היא ניזונה מזה, היא חיה מזה. זה מה שכתוב בתורה, ואלישך תשוקתך. היא לא יכולה להתקיים בלי זה. לכן, הרבה פעמים אתה שואל את עצמך, איך יכול להיות שיזבה כזה בעל מוצלח והלכה עם כזה כופיף? התשובה זה לא שייך כבר. ברגע שבעלה לא נתן לה את מה שהיא חיה בשבילו, כל מי שיבוא וישלים את החסר, קונה את, מיד מפתה אותה. עד כדי כך שהגמירה מביאה מעשה מאחד הנשים הכי גאוניות שחיו בעולם. אשתו של רבי מאיר בעל הנס ברוריה, שכתוב עליה שהתווכחה עם החכמים, בכל הוויכוחים ניצחה אותם. עד כדי כך היא הייתה לא רבנית, רבנית אורגינל. לא בגלל שבעלה היה רבי מאיר בעל הנס. היא הייתה לא פחות ממנו. היא עוד תקנה את בעלה בדינים. למשל כתוב שרבי מאיר היה בעל הבית, והיה רואה שהיו לו פרחחים בשכונה, והפרחחים היו מציקים לו. היה, איך אומר, שגרה פושטקים. ואז רבי מאיר היה מגדף אותם שימותו כבר. מתי נתפטר מהרשעים האלה? אז היא אמרה לו, למה אתה מתפלל שימותו? תתפלל שיחזרו בתשובה. כתוב, איתמו חטאים מן הארץ. לא כתוב, איתמו החוטאים. אתה מתפלל שהחוטאים ימותו. בתורה לא כתוב שימותו החוטאים. כתוב שהחוטאים יהפכו לצדיקים. זה מה שצריך להתפלל. רואים שהיה לה בדברים מסוימים, אפילו היא ניצחה את ועלה בוויכוחים, כן? והיה, אפילו מרוב שהיא הייתה ברמה גבוהה, היא אפילו תפילין הניחה. ישאלו, איך אישה מניחה תפילין? מה זה, רפורמים? תודה. מה זה, רפורמים? לא, מותר לאישה להניח תפילין, גם היום. אישה יכולה להניח תפילין, אם היא לא בנידה, ויש לה גוף נקי, וזה לא בפרסיה. למה בפרסיה אסור, בפומבי? כיוון שהרפורמים, שהם רשעים מרכב, הם עושים את זה על מנת להטריס, הרבה פעמים כדי להכעיס. אז כדי שזה לא ייראה שהיא הצטרפה לרפורמים, אז לא עושים את זה בפרסיה. אבל באמת, היא יכולה בבית להניח תפילין, אין לה שום מגבלה. כל מצוות הגבר אישה יכולה לעשות. אין לה מגבלה בזה. מהתורה באמת אישה אפילו מותר לה לעלות לעלייה לתורה. רק זה לא צנוע שאישה תעלה על הבמה וכל הגברים מסתכלים בוחנים אותה עכשיו. זה לא צנוע, כן? היום בימינו אתה חושב, מה זה צנוע, לא צנוע? מה, אי אפשר להסתכל על אישה? כי העולם כבר כל כך מקולקל שצוחקים, שאומרים שאישה תעלה על במה והגברים מסתכלו עליה, תגיד את זה לחילוני, יחשוב שאתה לא נורמלי. יגיד, מה, אנשים עושים דברים הרבה יותר גרועים איתה, והיא עושה הרבה דברים יותר גרועים, אתה מדבר על לעלות על במה? מה יש בזה? היום זמרות, כל מיני שחקניות, נורא והיום מה שהן עושות. מה אנחנו, מי התפעל מאישה שעולה להגיד ברכה? אבל בעולם של אז, שאישה לא הייתה מעיזה לצייץ ולהראות את גופה, והייתה מחוסה מכף רגל ועד ראש, פתאום שתעלה על במה בין גברים, זה לא היה מקובל. ולנו אין כוח לשנות את ההלכות.
גם אם העולם השתנה והעולם מתקלקל ויש דברים שבימינו כבר זה לא, אף אחד לא מתלהב מזה, כן? אנחנו לא רפורמים, אנחנו לא יכולים לשנות את הדינים. תתחיל לשנות את הדינים, תגמור כמו הרפורמים, מחתנים גבר עם גבר, מחתנים יהודים עם גויים, עושים בר מצווה לכלבים. הם כבר איבדו צלם אנוש. חייך, מה? אתה רוצה להיות כמותם? הם גם התחילו בשינוי דין קטן. לפני 200 שנה הם שינו דין מצוות ציצית, זהו. כל שאר הדברים הם שמרו. תראה היום אחרי 8 דורות מה קרה להם. תראה, לא נשאר מהם דבר שהוא יהודי בו. זכר לא נשאר בהם. כלום. חוץ מזה הם נעלמים כולם. הם כולם מתחתנים עם גויים, הם לא גודלים. כל הזמן נשארים אותו מספר. הם היו צריכים, אחרי 200 שנה, קבוצת הרפורמים היו צריכים להיות בערך פי 100 היום. לא רק שהם לא עלו, הם רק יורדים במספרים. בסוף עוד מה כבר לא יישאר מהם כלום, הם כולם נהפכים לגויים. אנחנו צריכים להיזהר מהדברים האלה. טוב, נחזור לעניין. אז רואים שהנשים בימינו, הם לקחו על עצמם תפקידים שהתורה לא ידע להם. אין לה את התפקידים האלו. אלא כל אחד צריך להתרכז במה שהוא טוב בו. נחזור לעניין שלנו, אז אנחנו רואים שבספר בראשית, גבר הותר לו לשאת שני נשים. מי הראשון בתורה שמדובר עליו שהיה לו שני נשים? למך. למך. סיבה נוספת שלאישה אסור שיש שני בעלים, כיוון שאף פעם לא ידעו ממי הילד. אי אפשר, היום יש DNA, היום זה כבר משהו אחר, אבל אי אפשר לחייב אדם לעבור כזו בדיחה מסובכת ולשלם אלף ומשהו דולר, בגלל שהוא לא יודע אם הוא האבא של הילד או השני, כן? בכל אופן, בזמן שהדינים נכתבו, ודאי שלא היה DNA ולא היה שום דרך לדעת. ולכן, אם אישה חיה עם שני בעלים, לעולם לא ידעו אם הילד הזה כהן, לוי, ישראל וכו', שום דבר. אולי אחד מהבעלים ממזר שבא עליה, אז מה, עכשיו לא תדע הילד הזה לעולם אם הוא ממזר או לא? כל הזמן, כל העולם יהיה בספק פה, יהיה תוהו ובוהו. לכן אין רשות. חוץ מזה, בפסיכולוגיה, אישה כשרה, אל תתנו לי דוגמה מהנשים הפרוצות שהעולם מלא בהם היום, שעוברות מגבר לגבר. זה לא ראיה, אלה איבדו צלם אנוש כבר. דבר אישה כשרה, לאו דווקא חרדית. אישה שמהמהות שלה היא כשרה, יש לה צניעות, יש לה כבוד, כן? אישה כזאת לא יכולה להיות מאוהבת בשני גברים ולחיות איתם. מבחינה פסיכולוגית, היא תרגיש נורא והיום עם זה. בלי קשר לדת, זה יכול להיות אצל גויים גם. אישה פרוצה, גם ארבע יכולה לחיות, אין לה בעיה, היא איבדה את המוסריות ואת המורליות. אני מדבר עכשיו על אישה שהמהות שלה עדיין לא מושחתת. אבל גבר אין לו בעיה, הוא יכול להיות מאוהב בשתי נשים, לאהוב אותה מאוד. לחיות עם זאת, לנסוע מעבר לים, ויש לו אישה אחרת. ורואים שאנשים חיו, הצדיקים הכי גדולים בהיסטוריה, היה להם כמה נשים. כתוב יעקב היה לו רחל ולאה. את מי הוא באמת אהב? את רחל. אבל בתורה גם כתוב שהוא אהב את לאה. מצד אחד כתוב, וירא השם כי שנואה לאה ויפתח את רחמה. ותלד לאה, ככה כתוב. מצד שני כתוב, ויאהב גם את רחל. מה זה גם? אין מילה מיותרת בתורה. סימן שגם את לאה הוא אהב. נכון? ואהב גם את לאה, את רחל. אז רחל, ביחס ללאה, הוא אהב יותר. זה לא אומר שהוא לא אהב את לאה, לאה עצמה הייתה יפה מאוד, אישה יפה, לא היה חסר לה שום דבר. רק מה? שורש נשמה שלו היה מחובר יותר לרחל. מה רואים פה? שיעקב היה מאוהב בשני נשים. גם רחל, גם לאה. אי אפשר לומר את זה על אברהם, שהוא היה מאוהב באגר. לא מצאנו שום רמז לזה. כן, אבל למציאות שהאבות היה להם יותר מאישה אחת והם אהבו את כולם, רואים לזה מציאות. טוב, נתקדם הלאה. ישיבת קבע וגידול בקר. תודה. לישיבת קבע וגידול בקר. מה עוד מצאנו בפרשה? מצאנו את הכלי נגינה הראשון, את המוזיקאי הראשון בבריאה. מי הוא? איך קראו לו? יובל. חילונים שקוראים להם יובל, הם אפילו לא יודעים למה, מאיפה בא השם, מה המקור שלו. התשובה, בתורה כתוב שהיה יובל, שהוא היה יודע כלי, יודע כלי נגינה, איך שם כתוב? הוא היה חזל מלמדים שהוא היה בונה כינורות, בונה מה שנקרא גיטרות בימינו, כלי מיתר. הוא אלוף, מומחה בזה. עכשיו תראו,
מכל הכלי נגינה שיש בעולם, ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מכל הכלי נגינה שיש בעולם, כל כלי יש בו גאוניות מסוימת חוץ מטופים. טופים, זה לא צריך להיות גאון כדי להמציא טופים. מספיק שאתה נותן מכות על כל מיני חפצים, על אור מתוח, אתה רואה שיש לזה קולות שונים, אתה לא צריך להיות גאון כדי להמציא את זה, כן? אבל כלי מתר, צריך להיות גאון. איך פתאום עולה לך רעיון לעשות מתרים בצורה שונה, למתוח אותם ולכוון אותם לפי המתיחה, וזה עושה לך דור מי פסול עשי, זה שבע תווים. זה לא דבר של מה בכך, זה צריך שיהיה לך השראה משמיים. במיוחד שמוזיקה זה דבר רוחני, הגאון מווילנה כותב שיש שערים בשמיים, שהשער של המוזיקה מגיע כמעט עד השער של התורה. כמעט אותו מקום, עד אותו גובה מבחינה רוחנית. זה לא דבר פשוט. הוא אומר, הגאון מווילנה, אם בני אדם היו יודעים את החוכמה של המוזיקה, זה אין לזה סוף. זה כמו תורה בפני עצמה. דבר מדהים. אז מה אנחנו רואים פה? שהוא היה יודע כלי נגינה, הוא היה את הכלים המפורסמים האלה שיש לנו היום, הוא הראשון שהיה, הוא היה מייצר אותם, נגן בהם וכו'. אבל למשל, אני אתן לכם דוגמה, כינור. עצם זה שעושים מתר והוא חורך על המתרים ומוציא כאלה יללות יפות, מוציא את הנשמה של הבן אדם מהגוף, רואים ששאול המלך שהיה עצוב, היה קורא לדוד והיה מנגן לו, והיה נח על שאול רוח השם. זאת אומרת, רואים מוזיקה יכולה להביא אדם למדרגת נבואה. לא צחוק זה. רואים שאדם עצבני, מוזיקה מיד מרגיעה אותו. אדם רגוע יכולה לעצבן אותו. תלוי איזה, מה אתה מנגן לו. מוזיקה, רואים שזה גם מזכיר לאדם סיטואציות, זה מעורר את הנשמה לדברים שקרו לפני עשרות שנים. רואים שזה לא דבר פיזי, זה דבר רוחני. אז המוזיקאי הראשון בבריאה, יובל. יצירת מתכות, מה שהיום נראה עניין של מה בכך, שכל העולם מסביב זה, כל בניין יש בו מתכות, מטבעות, זה לא היה דבר פשוט. מי היה? תובל קין קראו לו, היצרן הראשון של אלומיניום, של מתכת, זה בתורה, לא קין אח של אבל, מישהו אחר קראו לו תובל קין. בניית כלי שיט, מה האונייה הראשונה שבנו? מי בנה? נוח, תיבה ענקית, 150 מטר אורך. לא דבר של מה בכך. ראיתם פעם מגרש כדורגל איזה ארוך הוא? תוסיף לו עוד חצי. זה כמו שלושה חצאים. זה ארוך מאוד, מאונייה ענקית. אדם אחד בנה אותה. סגר את החורים עם טער, עם זפת, שלא ייכנסו מים. מה, זה דבר פשוט? 150 אורך מטר של עצים שקרת בעצמו, לא היה עומדי פה. המשביר, לא יודע איך קוראים לזה בארץ, בארץ יש שמות אחרים. אתה בא, מזמין עצים, הבא לך, מסעית את זה עד למקום, טרקטורים, מה, אז מה היה? עבד הכל ידנית. מה חשבתם? סתם כל כך הרבה שנים, 120 שנה, לבנות תיבה וזה. מה רואים פה? שאת הידע הראשון בבניית אוניות, הקדוש ברוך הוא כבר נתן לנוח, ומאז העולם העתיק ממנו. דרך אגב, התיבה הזאת נמצאה בטורקיה, שם בערי הררת. זה ראיה לכל הטיפשים שמנסים לכפור בתורה, שהתיבה נמצאה במקום שאוניות לא יכולות להיות שם. זה על הר ענק. אף אחד לא בונה אונייה באורך של 150 מטר על הר. בשביל מה? מצאו אותה במידות כמו שמופיע בתורה. היה זה כתבה בידיעות אחרונות אפילו. במידות שכתוב בתורה על תיבת נוח. אבל איפה? אם היו מוצאים את זה ליד חוף ים, לא ראיה שזה תיבת נוח. מה? מישהו בנה אונייה בזמנה והיא טבעה ונטרפה אל החוף. זה לא ראיה לכלום. אבל כשאתה בא להר האברסט ומוצא עליו אונייה גובה של 150 מטר בחפירות ארכיאולוגיות, איך הגיע לשם אונייה? רק תשובה אחת יש. אי אפשר להרים 150 מטר בימים של אז פרימיטיביים. צריך אלפים של אנשים, עשרות אלפים, להרים את זה באוויר וללכת לטפס על ההרים. מה היה? אפילו עם מנופים היום אי אפשר לענות כזאת אונייה להר בכזה גודל. אי אפשר. להביא אונייה, כשבונים היום אוניות, בונים אותן כבר על חוף הים. אי אפשר לבנות אותן במפעל ולהביא אותן דרך הרחובות. בלתי אפשרי. איזה רחוב יביא כזו אונייה? איך תפנה ימינה או שמאלה? איך תעבור? איך תמגרור כזה יחידה ענקית כבדה? זה בלתי אפשרי. דרך היחידה זה לבנות את זה על חוף הים, ואיך שגמרת, אתה מפיל את זה,
מוציא את הזה והיא נופלת ישר למים. זהו, אין דרך אחרת. ככה המפעלים של האוניות. אז איך מצאו פתאום אונייה על הר ענק ליד טורקיה? תשובה, כמו שכתוב בתורה, כל העם חוסה מים, האונייה שעתה, ואז שהמים התחילו להתייבש, היא ירדה, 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 באיזשהו מקום היא נתקעה על ההר. זהו, היא לא יכולה לזוז, היא עומדת על יבשה. זהו, המים התייבשו והאונייה נשארה שם. חד וחלק. דבר נוסף, אסון טבע. האסון טבע הראשון שהשפיע על כל העולם, עד היום, העולם לא אותו דבר, מלפני המבול ואחרי המבול. זה המבול, לפני 4,200 שנה. לפני המבול, כל יום היה מזג אוויר אידיאלי. אביבי, נחמד, לא קר, לא חם, לא יותר מדי לחות, קשמים בעיתם, העולם היה מושלם מבחינת מזג אוויר. היום קור, חום, רוחות, סופות, קשמים, לא בזמן. כל הזמן צריכים להתפלל למזג אוויר. לפני המבול, מזג אוויר אידיאלי. דבר נוסף, לפני המבול, העולם היה יבשת אחת, לא שבע יבשות. מהחום של מעיינות, מי מעיינות שבקעו יחד עם גשמים, אוריקנים רציניים שהיו 40 יום ו-40 לילה, כל היבשה נבקעה. כמו שהיום רואים אוריקנים, צונמי, זה שובר את האדמות, רעידות אדמה. מה רואים? שאחרי שהיה המבול, היבשת התפרקה לשבע יבשות. כמו שהוכיח המדען הגרמני וגנר. הוא חי בשנת 1870 עד 1920. 50 שנה סך הכל. והוא הוכיח ששבע יבשות היו אחת, והוא מראה איפה הן היו מחוברות לפני שהן נשברו. כמו בפאזל. ירוק עם ירוק, חום עם חום. איך הם היו? זה גם דרך אגב מסביר את התשובה לשאלה של אלה שאומרים בתורה כתוב שאלוקים ברא את העולם והיה נחל, יש לו שני ראשים, פרת, חידקל. אז חלק מהדברים שכתובים בתורה רואים אותם גם היום, נער הפרת, נער החידקל, אבל שאר הדברים, פישון, כל זה, איפה הם? זה לא מסתדר עם הסיפור של הבריאה. מצד שני תגיד, מה חשבת? מה אתה רוצה לטעון? אתה רוצה לטעון שאדם נוכל כתב את התורה? שאנשים כתבו את התורה? אז איזה אדם הוא כזה טיפש לתאר עולם שהוא בכלל שונה ממה שיש? מה אתה כותב שיש נחל פה ונחל שם? אבל אתה יודע שאין כזה דבר. או שיש או שאין, בלי קשר להשם עכשיו. אני רוצה עכשיו לתאר את חולון. אני אכתוב שבחולון יש ים? אני יודע שאין שם ים. אני אכתוב שיש בתל אביב נהר שחוצה דיזינגוף לשניים? הרי אני יודע שאין כזה דבר. או שהיה או שלא היה. לא חשוב מי כתב את התורה, בזמנו היה את זה. איך אין את זה היום? מה קרה? פשוט מאוד. אם אתה יבשת אחת, כמו שכתוב בתורה, היה מים שמחסים את כל העולם. אלוקים אסף את המים לבור אחד, למקום אחד, והיבשה התגלתה. יש ים ויש יבשה, זהו. אין ימים, אוקיינוסים, נהרות. ים ויבשה. מה קורה שהיבשה נשברת לשבע? המים נכנסים בחריצים שנשברו, ומתחיל, מעלים את זה, ואז היבשות האלה מתחילות לשוט. עד היום יש נדידת היבשות. שטות באוקיינוס. אפילו שזה מסה אדירה, שזה כמות ענקית, שיש איים, הם זזים. מה רואים פה? בדיוק כמו שהתורה כתבה היה, ואחרי המבול השתנה העולם. יש עוד דברים שהשתנו אחרי המבול. עד המבול אסור היה לאכול בשר. אחרי המבול התחילו לאכול בשר. היו וג'יטריאן, צמחוניים. גם היום יש צמחוניים. אבל משני סיבות. או שזה בעיה פסיכולוגית, שאדם יש לו בעיה פסיכולוגית, הוא לא מסוגל לאכול בשר. או שזה סתם צביעות מטופשת. אחד מהשתיים. מה הפירוש? שאתה שואל אדם למה אתה צמחוני, אומר לך צער בעלי חיים. מתחזרים לפרות, לכבשים, אני לא יכול לאכול את הבשר בזמן שאני יודע מה עושים לחיות. אז האדם הזה נשמע מאוד מוסרי. מצד שני, תשאל אותו למה אתה יש לך חגורה מאור, נעלי אור, סנדלי אור, ספה מאור, למה? אתה צבוע. גם זה לא חייבים. חייבים ספה מאור? זה יעשו ספה מצמר. מה, למה חייבים ספה מאור? למה צריך חגורה מאור? יביאו חבל. חגורה מקנבס, למה צריך מאור? או שאתה אמיתי, או שאתה בלוף. למה אתה אוכל דגים? למה אתה אוכל דברים אחרים? שרים שימו אוכל, אבל סטייק הוא לא אוכל, למה? צמחוני, מסכנות הפרות. אם אדם כזה לא נוגע בשום דבר שבא מהחי, לא תרופות, לא אור,
לא עצמות, לא ג'לטין בממתקים שהוא אוכל. הרי שהוא אוכל ממתקים היום, אין ממתק כמעט בלי ג'לטין, שזה עצמות של חיות שטוחנים אותם, וזה החומר הבסיס של כל המסטיקים והסוכריות וכל מיני דברים. אז מה אתה אוכל ממתקים? צבוע, גם כן הורגים חיות ופרוות וכל הדברים האלו. אז או שאתה אמיתי או שאתה בלוף. מי שאמיתי, אני מסיר בפניו את הכובע. לפחות יש לו קריטריונים מסוימים והוא עומד בהם. אבל מי שסתם מבלף, לכן אין כזה דבר מבחינת התורה שום המלצה להיות צמחוני. להפך, התורה אומרת מצווה לאכול בימים טובים בשר. שמחת בחגך, התורה שבעל פה מסבירה לאכול בשר ולשתות יין. זה השמחה של האדם, זה מביא את האדם להתרוממות רוח, שהוא אוכל בשר ושותה יין, זה מביא לו מצב רוח. ולעומת זאת, בשבתות גם מצווה לאכול טוב בשר ודגים וכו'. רואים מה, אל תהיה חזיר, כל היום יושב ואוכל בשר, כן? זה נקרא בן סורר ומורה, כל היום זולל בשר ושותה יין, כן? אבל רואים שיש מצווה בתורה לאכול בשר. אתה צמחוני, בסדר, לא אומרים לך בתורה אתה חייב לסבול. אבל השאלה אם זה דבר חיובי, התשובה היא לא. אם זה היה דבר שלילי לאכול בשר, לא הייתה המצווה של הכהנים, שהם האנשים הכי חשובים בעולם, כל היום לאכול בשר. כהנים כל היום אוכלים בשר. בוקר, ערב, קורבנות, אנשים, חלקים, כל היום על האש. היה רופא בבית המקדש שבודק אותם, טעמי בריאות, כי יותר מדי לאכול בשר גם זה מסוכן, כן? מה רואים כאן? אין איסור להיות צמחוני? לא יכולים להגיד לך שאתה חוטא ואתה פושע, אבל ודאי ובוודאי זה לא מצווה, כמו שחושבים אותם אלה שלא אוכלים בשר. מצווה ודאי אין כאן. אם תשאל מי עדיף בעיני השם, אחד שאוכל בשר, אחד שמתנזר מבשר, אם זה שאוכל בשר אוכל רק לצורך מצווה וכו', ודאי שהוא עדיף. אין שאלה בכלל. נתקדם הלאה. דבר נוסף שראינו בספר בראשית, הרעב הראשון בעולם, בימי אברהם אבינו, נאלץ לעזוב את ארץ ישראל, לא היה מה לאכול, רעב. דבר נוסף, התפצלות השפות בעולם. הייתה שפה אחת עד מגדל בבל, עד הדור הזה שבנו מגדל, אז בלבל, בלל, בלל זה מלשון ערבב, לבלול, כן? ערבב הקדוש ברוך הוא את השפות, ופתאום ניבים שונים התחילו לצאת, יש לך היום אלפי שפות. זאת אומרת, אנחנו רואים שבספר בראשית מתארים לך איך השפות התפזרו בעולם, וגם שם חם ויפת. הגזעים, למשל מי שונא יהודים קוראים לו אנטישמי, הבנים של נוח אחרי המבול, מהם נפוץ הארץ. איך העמים הגיעו לאן שהגיעו? כפריסין, יוון, כל העמים האלה, ממי הם יצאו? סין, מי האבות שלהם? דבר נוסף, היהודי הראשון. לפני היהודי הראשון, ההשתקרות הראשונה. להיות שיקור. מי? נוח, והייתה כרם, וישת. וישקר, ככה כתוב, נהיה שיקור. קודם כל התורה רצתה ללמד אותך לשתות יותר מדי אלכוהול, תראה מה הסוף שלך. אתה מאבד שליטה וכבר יכולים לעשות בך מה שרוצים, כן? זה דבר ראשון. האם לפי התורה לשתות אלכוהול זה עבירה, כן או לא? מה אתם אומרים? לא, אם זה לא בהגזמה. כן, אין איסור בתורה לשתות אלכוהול. להפך, התורה מדרבנת אותך לשתות יין בקידוש, בחגים, כל מיני מצבים, בכל מיני תקסים, חתונה, ברית מילה, הכל זה עם יין. אבל מה? למשל, המוסלמים זה איסור באסלאם לא לשתות אלכוהול בכלל. אסור, זה נגד החוק של האסלאם. כולם שותים כמעט מאחרי הגב, יש שוק שחור לזה, כמו שפה כולם לוקחים סמים, אף על פי שזה לא חוקי, אבל הנקודה היא שאם תשאל מוסלמי מה זה, איך אסור אלכוהול, הוא יגיד תראה מה קורה לערבי שהוא שותה. אפשר, הוא נהיה אלים, או צועק, משתולל, הורג. מסוכן, מה? מה, אנחנו לא יכולים לשלוט באנשים האלה. מה? איסור, אסור לגעת באלכוהול. התורה לא אומרת ככה. התורה אומרת, כל אדם צריך לדעת את הלימיטיישן שלו, את המגבלות שלו. יש אדם שותה כוס אחת קטנה, ישר הוא כבר שיקור, צועק, זורק שטויות, מבייש את אשתו בכל הרחוב. ויש אחד שותה 20 כוסות והוא לא מאבד שליטה.
יוצא ששני חברים ישבו באיזו ארוחה בחתונה בשולחן, אחד שתה כוס אחת והוא פושע, והשני שתה 10 כוסות והוא בכלל לא פושע. איך זה? איך יש מציאות כזאת? כל אדם צריך לדעת מה המגבלות שלו. יש אדם למשל יודע שאני הולך לישון, אי אפשר להעיר אותי. אי אפשר. ואנחנו בחיים לא יקום לתפילה. אז אדם כזה שהולך לישון ולא אכפת לו מה יהיה בבוקר, הוא פושע. הוא לא קם, לא עושה קריאת שמע, לא מניח תפילין בזמן, לא מתפלל שחרית. פושע. איך הוא ימנע מלהיות פושע? שם שומר. תפקידך להעיר אותי מקסימום בשעה כך וכך. היום בימינו שעון מעורר. צריך לשים שעון. אם הוא רואה שהשעון לא מעיר אותי, ישים שניים. ואם גם שניים לא עוזר, ימנה מישהו שיעיר אותו. שכן, אח, דוד, לא יודע, ידפוק לו בדלת. אשתו, בן שלו. ואם הוא הולך לישון ולא אכפת לו מה יהיה, הוא יודע את המגבלות שלו. לא שעכשיו הוא פעם מתעורר, פעם לא. הוא אף פעם לא מתעורר. פושע. נבל ברשות התורה. אותו דבר באלכוהול. יש איזה אחת, רק שותה כוסית, ישר צועק, כל המסתכלים עליו, עושה בושון, אשתו לא יודע איפה להתחבא. ויש אחד שותה, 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 מקסימום נהיה אדום, נהיה לו מצב רוח, הוא לא פולט שטויות, הוא בשליטה, אפילו לנהוג הוא יכול. מה רואים מכאן? לשתות אלכוהול זה לא פשע. לשתות מעל היכולת שלך ולאבד שליטה זה פשע. מי שרצח בזמן שהיה תחת השפעת אלכוהול, מוציאים אותו להורג כמו אדם שלא נגע באלכוהול, אין הבדל. לא אומרים הוא לא היה בשליטה, מסכן, הוא אפילו לא זוכר איך קוראים לו. בזמן שהוא רצח, עכשיו תשאל אותו, הוא לא יודע בכלל שרצח. לא יודע, שאתמול הוא זרק מישהו מהמרפסת. מדברים איתו, הוא צוחק, הכל כרגיל, לא יודע שהרג את אח שלו. עוד מעט יספרו לו, הוא השתגע. לא משנה, מוציאים אותו להורג. למה? כי אתה פושע בזה שעברת את הגבול. מובן? אז אנחנו רואים מה זה אלכוהול, כן? שלא לדבר על סמים, שיש להם השפעה עוד יותר הרת גורל על האדם, בכלל, כן? דבר נוסף, היהודי הראשון, לא שהייתה יהדות עדיין בספר בראשית. היהדות מתחילה בספר שמות, במתן תורה. במתן תורה נהפכנו ליהודים. אבל מתי נוסד הבסיס ליהדות? זה אברהם העברי. שהקדוש ברוך הוא קרא לו אברהם העברי, אהבתי את אברהם עקב אשר שמר את תורותיי, חוקותיי ומשפטיי וכולי. רואים שאברהם קראו לו אברהם העברי בגלל שהיה מעבר אחד של העולם, וכל העולם היה מן העבר השני. לכן קראו לו אברהם העברי, מלשון שאתה היחיד שצדיק בעולם, כן? אברהם הוא לכאורה היהודי הראשון. לא באופן רשמי, כי עוד יהדות לא התחילה. אבל אברהם כבר שמר מצוות. יש ויכוחים בגמרא מה אברהם שמר. עד כדי כך שיש דעה שאפילו עירוב תבשילין הוא עשה. שזה מצווה דרבנן בכלל. ורבנן זה רק 1500 שנה אחרי אברהם התחיל. אז איך הוא ידע לעשות עירוב תבשילין? זאת אומרת, יש כמה אפשרויות. או שהקדוש ברוך הוא היה נותן לו רעיונות, והוא היה עושה את זה. או שהשם אמר לו מפורש. או שאברהם הגיע לזה מהבנה שכלית שלו. אבל השאלה, איך אפשר שאדם יגיע לעירוב תבשילים מדעתו? איך? אותו דבר כמו שחזל הגיעו לזה. איך חזל הגיעו לזה שצריך לעשות עירוב תבשילים? אתם יודעים מה זה עירוב תבשילים? שיוצא יום טוב צמוד לשבת, אסור לעשות הכנה מיום טוב לשבת. אז מה עושים? מתחילים את ההכנה מלפני כניסת יום טוב. פירוש, אם יום טוב מתחיל יום חמישי, באמריקה זה חמישי שישי, ואז נצמד לשבת. אם מכינים מחמישי לשישי אסור, משישי לשבת אסור, משבת לראשון גם אסור, משבת ליום חול גם אסור. אז מה עושים? מתחילים מרביעי בלילה, לפני כניסת החג. כיוון שכבר התחלת את ההכנה מיום חול, אתה הולך וממשיך ביום טוב. כי זו פעולה שהתחילה. כל הפעולות הולכות לפי ההתחלה. למשל, אם ישבת לאכול לפני מוצאי שבת, סעודה שלישית בשבת, עוד לא נהיה מוצאי שבת, התחלת את הסעודה בשבת, ועכשיו משכת את הסעודה 22:00 כבר. כבר שבת נגמרה לפני שעה. אין, כבר שבת נגמרה, אנשים נוסעים ברחובות. אבל אתה עדיין בסעודה שלישית, עוד לא התפללת ערבית. עכשיו אתה מתפלל, מה תגיד? רצה ואכליצנו ביום השבת הזה, בזמן שכבר נהיה יום ראשון? במציאות יום ראשון. מה אתה אומר, רצה ואכליצנו ביום השבת הגדול והקדוש הזה, כי יום קדוש הוא מלפניך, נשבות בו וננוח בו ונתענג בו וכולי, מה זה כל זה? אז זה היה אתמול, עכשיו כבר אתה יום ראשון. הכלל הוא,
אז לינן בתראי התחלת הסעודה. הולכים תמיד אחרי התחלת הסעודה. שומעים? מה רואים כאן? שמגיד אחרית מראשית, שאתה רואה סוף של דבר שהוא מצליח, תדע, תבדוק את ההתחלה, תראה שבהתחלה כבר היה כתוב מה היה הסוף. שאתה אומר לבן שלך, תכין לי מרק, או לאשתך, איך שהיא קמה ואיך שהיא מגיבה לבקשה, אתה כבר יודע איך, תצא, איך יצא המרק. כמה ככה בכבדות, בפרצוף חמוד, אוף, עוד פעם הנודני כזה, אתה כבר יודע, המרק הזה לא יהיה בו לא טעם ולא ריח, ואתה צריך לקום להביא את התבלינים, והמלח שחצי שעה לחפש אותו, ואולי הצלחת גם לא נקייה. למה? היא עושה את זה מאילוץ. אבל אם רק אתה אמרת, בא לי מרק, עוד לפני שביקשת, היא כבר קמה כמו אשת חיל, רצה, הנה, אני מכינה לך מרק, ראתה אותה שרה במטבח, מכינה, אתה יודע, המרק הזה תלקק את הצלחת. רואים, מגיד דבר, מגיד אחרית מראשית. אותו דבר עם הילד שלך, שאתה מצווה עליו משהו, לפי איך שהוא מגיב, אתה כבר יודע איך הוא יעשה את העבודה. פעמים עדיף כבר לא לבקש, יעשה יותר נזק מאשר תועלת, כן. בכל אופן, אז אמרנו שהיה לנו את היהודי הראשון. הרעב הראשון בעולם, אמרנו, הרן הוא הראשון שאביו ראה במות בנו. זאת אומרת, אנחנו רואים שעוד לא היה מציאות שאב יקבור את בנו עד הרן. ומה עוד אנחנו רואים? המלחמה הראשונה בין עמים. ארבעת המלכים נגד חמשת המלכים. קואליציה, כמו מלחמת העולם, שהיו כמה מדינות נגד כמה מדינות, זה לא דבר חסר תקדים. זה כבר היה בזמן התורה. ארבעה מלכים נגד חמישה. שבו את לוט, ואברהם יצא להציל את לוט, כמו שמתואר בספר בראשית. חלומות. כולם ידעו שיש כזה דבר חלומות. אבל אף אחד לא ידע שחלום יכול להיות נבואה שתשפיע על פני ההיסטוריה. עד שבא ספר בראשית. בספר בראשית ראינו כמה חלומות קריטיים שהשפיעו על כל הבריאה. קודם כל יצרו את עם ישראל. כי החלומות של פרעה ושל יוסף וכל זה גרמו שאנחנו נרד למצרים ונצא משם ונקבל את התורה. אם לא החלומות האלה שיוסף חלם נגד האחים, לא היינו מוכרים אותו ולא היינו מתגלגלים למצרים. מי יודע איפה היינו היום, כן? וכן החלום שפרעה חלם, בזכות זה יוסף ניצל ונהפכנו לעם. חוץ מזה רואים שהחלומות הם נבואה מן השמיים. רואים שיוסף ידע לפי החלומות מה הולך להיות בעולם. אז אנחנו מבינים שחלום זה נבואה. דבר נוסף, מה אנחנו עוד רואים? ריל אסטייט, עסקת נדלן הראשונה בעולם. גם חלום? מי? לא, אברהם ועפרון החיתי. אברהם קונה את כל מתחם מערת המכפלה. אם זה היה היום, זה היה 400 מיליון דולר לקנות את מערת המכפלה היום. אם היה בן אדם שהוא בעל הנכס, ראיתם איזה גודל זה? הייתם פעם בחברון? ראיתם איזה גודל? אם בן אדם היום היה בבעלות אדמה של כזה מקום חשוב, היה מבקש 400 מיליון דולר. אז היה 400 מטבעות זהב. אבל אברהם קנה, רכש את מערת המכפלה, כן? מעפרון החיתי. שימוש בכסף, גם לומדים מאברהם. קנה בכסף. מאיפה אנחנו יודעים שהיה כסף בעולם? המקור הראשון זה התורה, שמדברת שאברהם נתן כסף. כן? דבר נוסף, מה אנחנו עוד רואים? אנחנו רואים קבורה, שאדם שנפטר צריכים לקבור אותו. איפה אנחנו רואים? שאברהם קובר את שרה, הוא רוכש מערה כדי לקבור אותה באדמה. לא קרימיניישן, שורפים את הגופה, מפזרים אותה בים, שמים אותה במגירות, מקפיאים אותה עד שיבוא משיח. אין תשתיות האלו. תורה אומרת, כמו שכתוב בספר קהלת, והגוף, הנשמה תשוב לבעליה כי הוא נתנה, כוונה נתן אותה, והגוף יושב לעפר כי ממנו לוקח. פורש, אין פה מקום להתפלספות. מה עושים עם גופה? היא חייבת לשוב לאפר. זה גם המוסלמים הבינו. המוסלמים מבינים, תגיד למוסלמי שלא יקברו בן אדם, הוא יוצא מדעתו. הוא ימסור נפש כדי לקפור איזה מוחמד, איזה טרוריסט שהתפוצץ, הם גם כן לא מבטרים עד שהם לא קוברים את הגופה. למה הם מבינים את זה, כן? ראו מהיהדות כמה זה חשוב. דבר נוסף,
דבר נוסף, תאומים. פעם ראשונה שדנים בעניין הזה של תאומים, יעקב ועשיו. הקשר לארץ הקודש, קשר בנשמה של יהודי לארץ הקודש, לומדים מאברהם, יצחק ויעקב. אברהם נאלץ לעזוב את הארץ בזמן הרעב וחזר אליה לאחר מכן. לא ויתר על ארץ הקודש. יצחק לא יצא מעולם, ב-180 שנה שהוא חי, לא יצא מארץ הקודש. עולה תמימה. אפילו שהיה צריך למצוא לו שידוך, אברהם שלח את אליעזר בלי יצחק. ולא היה אייפון לצלם ולשלוח אימייל. כן? זאת אומרת, אליעזר עכשיו יביא בחורה, אולי יצחק לא רוצה אותה, אולי היא לא מוצאת חן בעיניו. למה לא ילך יצחק שיראו את המוצר לעיני כל הבחורות, שיבחרו אחת מהם שרוצה אותו והוא רוצה אותה, לא? לא הרבה. יצחק אסור לו לצאת מארץ הקודש. יעקב יצא מארץ הקודש, חזר אליה ויצא שוב אחר שהתברר שיוסף, יוסף בנו, התגלה. ב-17 שנה האחרונות של חייו הוא בילה במצרים ליד בנו, אף על פי שהם לא היו בקשר יומיומי, זה לא כמו היום, כן? בכל אופן, מה רואים? שיעקב היה אנוס ונפטר במצרים. אבל יעקב ציווה שיביאו את גופתו לקבורה בארץ הקודש. מה רואים? שארץ הקודש יש לה חשיבות. בזוהר כתוב שאסור להביא גופות לקבורה בארץ. מי שבא בעודו בחיים ומת בארץ, אפילו יום אחד, הוא רק הגיע לארץ ומת, קוברים אותו בארץ. אבל מי שלא חי בארץ ומת, לא אסור להביא את גופתו לארץ. על זה הנביא אמר, ותימתם את אדמתי. אסור לטמא את האדמה על ידי שמביאים גופות. למה שולחים גופות? בהלכה אבל לא פסקו כמו הזוהר, ומביאים גופות לארץ לקבורה. מי שקנה חלקה, אי אפשר למנוע ממנו. אבל הזוהר אומר, מי שלא חי בארץ הקודש, אין לו זכות להיקבר בה. שהוא נפטר ועכשיו יש בו תומעה של מת, לא מביאים תומעת מת בכוונה לארץ הקודש. נשאיר את התומעה מחוץ לארץ. ההלכה לא ככה. עובדה שאנשים כל הזמן נקברים בארץ, כן? אבל אנחנו הבנו את חשיבות ארץ ישראל. נשיקה, הנשיקה הראשונה שדווח עליה אי פעם. מי למי? בצרפת. יעקב בספר בראשית, יעקב לרחל. איזה נשיקה, אבל כל המפרשים לאורך הדורות היו נבוכים בסוגיה הזאת של הנשיקה של יעקב לרחל. למה? כולם מבינים שגבר לא יכול לגעת באישה אלא אם כן היא אשתו, זה כולם יודעים. ודאי ובוודאי לא יעקב שהיה בחיר האבות, שהיה עולה קדושה, שבגיל 84 עדיין לא יצא לו טיפת זרע מהגוף. שראובן נולד גיל 86, מה הוא אמר? ראובן ראשית עוני. לא רק זה, על יעקב רואים בתורה שהוא היה לו רוח הקודש, הוא ראה את העתיד. ראה איך יהיה בימות משיח, התקבצו ואגיד לכם מה יהיה הקץ. יעקב רואים שהוא ראה את אפרים ומנשה, הוא ידע מה יצא מהם. יש היום בן אדם כזה בעולם שרואה בן אדם, יודע איזה דורות יצא מהם, מי יהיה צדיק ומי לא. זאת אומרת, יעקב הצליב את ידיו, כיוון שהוא ראה מי מאפרים יהיה ממנו זרע יותר טוב משל מנשה. הוא ראה שמנשה גם ירצה לעזוב את הארץ, להצטרף לשבט גד ושבט ראובן, ולשבט בחוץ לארץ. לכן הוא עדיף לברך את הצעיר קודם. רואים שיעקב ידע את העתיד. גם היה קדוש וטהור, גם יודע עתידות, גם נביא, גם הכל. ומה בסוף? מה אנחנו רואים עם יעקב? יעקב ביקש שיקברו אותו בארץ הקודש. אז לפי מה שאמרנו, הזוהר הוא לא מתיר. אז איך את יעקב, איך יעקב כן ידע? הרי ידע, יעקב ידע את כל הסודות. אלא מה? יעקב היה אנוס, הוא לא רצה לחיות בחוץ לארץ, לא הייתה לו ברירה. אחד כזה, הזוהר לא התכוון על אחד כזה. אחד שבוחר לחיות בחוץ לארץ, משהו. עכשיו נחזור לעניין של יעקב. איך יעקב, שהיה כזה קדוש, נשק את רחל? אז יש כל מיני פירושים לזה. אחד, שבכלל הוא נשק אותה. סתם באוויר, כמו שאתה עושה לספר תורה ככה, מרחוק. דבר שני, נשק את ידה. נו, עדיין זה קשה. יש כאלה שאמרו, נשק לה על הלחי. אז השאלה כזאת,
איך יכול להיות שהוא נשק אותה? הרי עוד לא אשתו. זה רק שידוך. תאר לך עכשיו איזה אחד יוצא לדייט. עם הבחורה, מחזיק לה את היד, מנשק לה את היד. מה יגידו כל השטחנים? ישר יוציא אותו מהרשימה. זה חילוני, זה מה? נוגע לבחורה ביד, בשידוך? עזוב נשיקה, זה מחזיק לה את היד, זה כבר עבירה, מה? התשובה האמיתית היא, זה היה לפני מתן תורה. לא היה עוד את הדין הזה, שאסור לנשק אישה ביד. אדרבה, המנהג היה מהכבוד לנשק לאישה את היד. אפילו סתם, לא קשורה אליך, סתם, מניין של כבוד. לתת כבוד לנשים. אין להם תורה, אבל תורה בקודש. נכון. אז זה שכתוב, האבות קימו את התורה. מה אתה חושב, שהם קימו את התורה עם כל הדינים של המשניות והגמרות? יש דעה כזאת בגמרה, שאברהם קיים אפילו עירוב תבשילים. אבל לא כולם מסכימים עם זה. חוץ מזה יש בעיה, אם הם קימו את כל התורה, איך הם שמרו שבת? הרי יש להם דינים של בני נוח, לא היה יהדות. גוי ששמר שבת חייב מיטה. לא יכלו לשמור שבת, אסור. חוץ מזה, אם היה להם דין של בני נוח, איך הם עשו ציצית? הרי גוי שעשה ציצית, הציצית פסולה. כן, גוי ששחט, שחיטה כשרה, מחלל שבת ששוחט, זה טרף. אפילו שהוא שחט 100% לפי ההלכה. עצם שהוא מחלל שבת, הבהמה לא כשרה. אז גוי קל וחומר, כן? איך הם עשו יין? הרי זה יין נסך. יש הרבה שאלות בזה. לא יוצאים מהמבוך הזה. לא יוצאים. אני ראיתי מפרשים שאומרים שהכל זה מטאפורה. לא שמרו כלום. יעקב התחתן עם שני אחיות וזה. היה להם ידע כללי על היהדות שתהיה יום אחד. ידעו קצת זה, ידעו קצת זה. היה חיוב. כן, לא היה חיוב. עשו בעצם בסך הכל, איך יהודה הלך לתמר? מותר ליהודי לעצור אצל זונה בדרך? ועוד בחיר האחים יהודה, הוא ויוסף. שניים שקיבלו את הברכה הכי טובה מיעקב. מה עכשיו, אחת מכסה את הפנים, לא ידע שהיא קלתו. מה עכשיו, מותר לבוא לתת לה מתנה ולשכב איתה? אז מה תגיד, קידש אותה? אז זה גם ליצנות להגיד שהוא קידש אותה. כי מה, עכשיו בן אדם רואה אישה שמחוסה, הוא לא רואה מי, אסור לאדם שישא אישה עד שלא יראינה, שמה תתגנה עליו. וחוץ מזה, מי, איזה אח מהשבטים הקדושים רוצה להתחתן עם זונה שעומדת בצומת דרכים? הוא נורמלי? תגיד חילוני, אתה מוכן להתחתן עם איזה אחת מתל ברוך? תגיד לך, אתה לא מתבייש, זה מה שאתה מאחל לי? אף פעם שהוא יותר פרוץ מנה, רק תגיד לו שעכשיו ייתנו לו את הפרוצה הזאת, הוא יעלב עד עמקי נשמתו. אז איך יהודה עשה את זה? אז מה רואים פה? זה הכל היה לפני מתן תורה, יש אין ואלף ואחד שאלות. והגמרא בעצמה מתרצת. לפני מתן תורה? אז מצד שני, מה אתה בא אומר לי שמרו את כל המצוות? התשובה באופן כללי, לא שמרו את מוקצה ושמרו דיני, כל דיני שבת וכו', ודאי שלא, מה? גם אם תרצה להגיד שכן אי אפשר, כי מה שנקרא זה נקרא לראות לעצמך ברגל. אתה לא יוצא מזה מהמבוך הזה. למה שמריץ את זה בכלל לתורה, את הנשיקה? לא, את הנשיקה? למה אתה מלמד אותה? אז רגע, זה גם שאלה תורה מה שאתה שואל. באמת, לכאורה היה עדיף שהשם לא יכתוב את הפרט הזה בתורה. מה היה כתוב? חייבים היה לכתוב שיעקב וישק לרחל? אלא התורה רצתה להראות לך שזה אהבה ממבט ראשון. איך התורה תגיד לך מיד אהבה ממבט ראשון? דבר ראשון, איך שהוא ראה אותה, הוא לא יכל לעצור את עצמו, ישר נשק לה. זה תשוקה, זה לא אהבה. לא, לא, לא. הוא גם בכה. גם בכה גם. כן, הוא רואה בכה מהתרגשות. תאר לך, האדם הולך לדייט, הוא מתחיל לבכות. שואלת אותו, בחורה, למה אתה בוכה? אומר, אני כבר מאוהב בך. על המטרות שלו, אולי הוא בשביל סתם לנשק וזה, הוא ידע שהוא הולך להתחתן. על יעקב אין ספק שהוא היה קדוש, לא לטעות פה, כן? אם לא היה כתוב בתורה שיעקב היה צדיק של בחיר האבות, ויעקב ראובן היה ראשית אונו, אתם מכירים מישהו שהחזיק 86 שנה בלי להוציא זרע מהגוף? מי? מי יכול לעמוד בכזה דבר? ואתה רואה שיעקב ידע את העתידות, על אדם רשע הוא יודע את העתידות, מה? יודע, רואה את המשיח, רואה מה יהיה סוף העולם, רואה מה הולך להיות. אין כזה דבר, אדם כזה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אני אשמור עליך וישמור, יגן עליך וכו' וכו'. אדם כזה, השם עושה לו ניסים גלויים כל יום, כמו יעקב שהיה לו ניצל מלבן, השם בא ללבן, אתה מה, להזהיר אותו, לא לפגוע ביעקב. אתה מה, תאר לך מחבל עומד לפוצץ עכשיו איזה רב, השם בא למחבל הארור הזה ומדבר איתו כדי שהרב הזה לא יהרג.
זה נס גמור, זה, מה, מי מדבר עם כזה תמה, כן? מה רואים? יעקב אין עליו עוררין אם היה צדיק או לא. זה לא איזה בבא מהעיתון, אולי צדיק, אולי לא. יעקב השם מעיד עליו בתורה הנצחית שהוא היה צדיק מאוד. ודאי שזה לא היה נשיקה של תשוקה, של יחסים או תאווה, חס וחלילה, כן? עדיין מכלל קושייה לא יצאנו. בסדר, שיבוא משיח, זה אחד השאלות שאני אשאל אותו, אם אני אזכה לראות את פניו בעזרת השם. יכול להיות שהוא רשם וישק לה שהוא רק השקע את החיות שלה? הוא לא בדיוק ישק אותה? הוא השקע את החיות? לא, אם הוא השקע, זה היה צריך להיות וישק, לא וישק. זה היה הבדל. זה עושה כל הטעויות לפני מתן תורה, נכון? כל מה שכתוב, איך יעקב נשא שני החיות. הרי אסור להתחתן עם שני החיות, כן? כל מיני דברים שהם עשו, ששואלים ישר איך עשו כזה דבר. מה זה זה? זה רק קדוש. תמיד התשובה תהיה בסופו של דבר, זה היה לפני מתן תורה. אותו דבר עם יעקב. עדיין יש שאלה שלא מצאתי לתשובה. איך רצו להוציא את תמר להורג, לשרוף אותה? איך? מה העונש של תמר? ממתי אחת לפני מתן תורה ששכבה עם גבר מוצאים אותה להורג? הרי היה מותר לגמרי, הרמב״ם כותב, עד מתן תורה אדם היה רואה אישה בשוק, וישר לוקח אותה ועושה איתה מעשה. מאז שקיבלנו תורה, אמרנו, אנחנו לא כשאר הגויים, אדם צריך לקדש אותה וכו'. משמע עד מתן תורה, שום עבירה לא היה, אדם רואה אישה, את מוצאת חן בעיניי. היא אומרת לו, אתה מוצא חן בעיניי, נכנסים לחדר המיטות, אין בזה שום עבירה. אז עכשיו, מה זנתה תמר? איזה זנות יש פה? היא כבר לא אשת איש, שני הבעלים שלה מתו. אז מה תגיד? תגיד יבום. איך היא תהיה אשת איש? רגע, תגיד יבום. לא, אשת איש, אשת איש, אפילו אצל גויים יש כזה דבר בלי חתונה. עצם שהם מיוחדים אחד לשני, זה כבר אשת איש. השאלה שלי עכשיו היא, מה תגיד יבום? ממתי האבא מייבם? צריך אחים יבמו. תגיד לפני מתן תורה. לפני מתן תורה גם האבא יכל לייבם. כל מי שקרוב. לא היה עדיין מוגדר בחוק עדיין. צריך לייבם, אין לו זרע. אין לה זרע מהבנים, שני הבנים מתו. אז צריך לייבם. אבל יש כאן כמה בעיות. א', הוא לא ידע מי היא. איך הוא בא לייבם איזה פרוצה מהרחוב? שהוא חושב שהיא אחד שומע. הרי הוא שלח לה מתנות לזה. אז מה, איזה יבום יש פה? אז זה לא תשובה טובה. סתם לתת תשובות אי אפשר. נגיד שתגיד שהוא ידע מי היא, והוא בא לייבם אותה. עכשיו הוא בא לייבם אותה, אז למה רצו להוציא אותה להורג? אז הוא קיים מצוות יבום, אז מה היא עשתה? היא עשתה מצווה. אלא מה אומרים? אתה לא יכול להגיד יבום, אלא היא הייתה בת כהן. בת כהן שזנתה תשרף, ככה כתוב בתורה. מה זה בת כהן? עוד לא היה כהנים. מי היחיד שנאמר עליו כהן לפני מתן תורה? מלכי צדק, והוא כהן לאל עליון. כהן, הכוונה משרת בקודש. מי זה מלכי צדק? שם. באים אומרים לך, תמר הייתה ביתו של שם. מי שיודע קצת היסטוריה, יודע שזה לא יכול להיות כזה דבר. השם היה מאות שנים לפני. מה עכשיו שם? הוא בן 700, 800, מה הוא? אני לא זוכר את התאריכים, אבל זה ממש מגוחך. היא לא יכולה בחיים הייתה להיות בת של שם. שם זה נוח, לפני 4,200 שנה. תמר זה לפני 3,400 שנה. שם היה צריך להיות בגיל 1,000. יותר מתושלח. מה אומרים שהיא בת שם? וחוץ מזה, נגיד שהיא הייתה בת שם. עדיין, מה? איפה כתוב שלפני מתן תורה, בת כהן שזנתה חייבת להישרף? לא מובן כלום. זה אחד הפרשות הכי סבוכות לדעתי, לעניות דעתי בתורה. כמה שלמדתי את זה יותר, לא יצאתי מזה, לא הצלחתי לצאת מה... איך זה מסתדר? הסיפור פה, יש בו דברים שאי אפשר להבין אותם. בעזרת השם שיבוא המשיח, אנחנו נבין את זה, זה חלק מהתורה של השם. למה הכל מסובך, הרב? שאל את הקדוש ברוך הוא ביום ביאת משיח, למה? או שתלך לכותל, תשים פתק, נראה. טוב, לפני שנסיים, על פרשת שמואל כבר לא נזכה לדבר היום, אבל לפחות נסיים את הסיכום של בראשית. מה אנחנו עוד רואים בספר בראשית? נכות. אדם שקיבל נכות. מי הוא? הנכה הראשון. לא אחד שנולד משותק או נכה. יכול להיות שהיו כאלה, התורה לא דיברה עליהם. מישהו שהיה בריא ונהיה נכה באחד מאבריו. מי הוא? מי הוא הרב? יעקב.
המלאך נגע בכף ירחו, ויעקב צולע, נשניה צולע אחרי האירוע הזה. שמנו כל הנכים בארץ. יעקב, המלאך נגע בכף ירחו. סחר בעבדים. זה שהיו עבדים, ראינו בתורה. בספר בראשית. בראשית לימד אותנו שיש מציאות שבן אדם יהיה עבד, ולא בן חורין. אבל איך ידענו שאפשר למכור את העבד? זה גם, רואים יוסף, שמכרו את יוסף וקנו אותו, זה הדבר מקובל בעולם, למכור בני אדם. דבר נוסף, טרנספר, לקחת עם ולהעביר אותו ממקומו בשביל כסף. איפה זה קרה? אנשים, אילצו אותם לעזוב את אדמתם בעבור כסף. מי? יוסף רכש את כל אדמות המצרים בשביל פרעה, והעביר אותם מאדמה לאדמה. מה פירוש? היה רעב. נגמר להם הכסף. לא היה יותר מה לתת. נתנו את הבהמות. נגמר. נשארו להם רק אדמות, שדות. אמר להם יוסף, אתם רוצים אוכל? אני אתן לכם שקים של אוכל. תתנו את האדמה שלכם שתהיה משעובדת לפרעה. אמרו, איפה נגור? נמות? איפה נגור? ברחובות? איפה נגור? אמר, אל תדאגו, אני אתן לכם מגורים. אבל תדעו לכם, זה כמו רוסיה פה. הכל בבעלות המלך. כמו בקיבוץ, הכל בבעלות הקיבוץ, והקיבוץ נותן לך מקום לגור. הקיבוץ יחליט איפה תגור, לא אתה. כמובן, אם הם יכולים לתת לך 3-4 אופציות, הם מעדיפים שתהיה שמח, לא רוצים שתהיה דייר ממורמר, כן? אבל הקיבוץ, אם רוצה להגיד, לא רוצים אותך פה, אין לך מה לעשות, זה לא בידך. אפילו תציע כסף, הקיבוץ הוא הבעל הבית של האדמות, כן? לכן מה יוסף עשה? כדי שלא יהיה להם חזקה על האדמות, כי הם כבר היו גרים שם עשרות שנים, העביר אותם מהאדמה, בלבל אותם. אתה תגור לגור שם, אתם תעברו, הנה, אני אתן לכם דירה פה, אבל אין, לא בחינם. אתם צריכים לשלם שכירות. כמה שכירות? 30% מהרווחים של השדות. אתם עובדים בשדות של פרעה, שפעם היו שלכם. עכשיו זה נהיה של פרעה. אחוזים מתוך זה אתם נותנים לפרעה, את השאר אתם לוקחים לעצמכם. ובתמורה אני אתן לכם מקום לגור בשכירות. מה השכירות? אחוזים מהשדה, חכירה זה נקרא. רואים שזה טרנספר. בכוונה יוסף העביר אותם שלא יהיה להם אחיזה בקרקע. אם הם יגורו בקרקע אחת תקופה ארוכה, הם יבואו ויתענו, אתה לא יכול להוציא אותנו מפה. זה נקרא באנגלית איזמנט. הרי. אם אתה גר במקום מסוים כבר בלי רשות ולא מחו, למשל, אם פלשת לדירה, 3 שנים אתה גר שם, קבל חשבונות חשמל, דואר, הכל, ואחרי 4 שנים הופיע הבעל הבית, לא יכול להוציא אותך יותר. באמריקה החוק הוא 7 שנים. בתורה 3 שנים. בתורה, אם מישהו גר לך באדמה 3 שנים ולא מחית, הלכה לך אדמה. אם חותכים מהגינה שלך אנשים, עושים קיצור דרך, ולא שמת שום שלט, המעבר אסור, נא לא לעבור, אסור להיכנס וכו', סימן שאתה לא מוחה. אתה לא מוחה, אחרי 3 שנים אתה לא יכול לשים גדר. ואמרנו, הם מפילים לך את הגדר. אתה לא יכול לחסום לנו את המעבר, אנחנו שנים עוברים פה. מה זה? זה אדמה שלי, היה שלך. 3 שנים לא מחית, זה נהיה הפקר לכל העולם. זה הדין. רק מה, באמריקה עשו איזה 7 שנים, לא יודע, בישראל אולי גם 7 שנים. צריך לעיין. ממש סיימנו. דבר האחרון, גלות, ירידה לגלות. שהעם עוזב את אדמתו ויורד לגלות, כמו שירדו יעקב ומשפחתו לגלות, וחיים בארץ זרה ומתיישבים שם וכו'. ומחלה, עד יעקב אבינו לא היו מחלות. יעקב ביקש מהקדוש ברוך הוא לפני שאדם נפטר, תן לו תקופה שיתכונן, שיהיה לו מחלות, שהוא יוכל להתכונן לעשות תשובה. השאלה היא כזאת, גם אדם צריך להתכונן לא רק בגלל תשובה, כדי לתת את הירושה לילדים, כדי לגמור את הסידורים האחרונים שלו. השאלה שלי, מה הפירוש לא היו מחלות? אף אחד לא היה חולה, אף אחד לא התקרר, אף אחד לא נפצע, אף אחד לא קרא לו שזה איבר בגוף לא עבד, הכל עבד כמו שעון, לדעתי לא היה ככה. מחלות תמיד היו. הכוונה שיעקב ביקש שלפני שאדם ימות, הוא ייפול למשכב. מה שמימינו קוראים זקנה. עד אז כולם היו חזקים, יום אחד הוא פתאום מתעטש ומת. למה אומרים לבריאות שמישהו מתעטש? כי אדם היה מתעטש, זה הייתה יציאת הנשמה. בריא כמו שור, בריא, לפני שנייה עירים 50 קילו על הגב. פתאום, אפצ'י, נופל ומת.
ויעקב ביקש מהשם, למה ככה? תן איזה תקופה, חודש, חודשיים, שנה, שהאדם ייפול כבר, יאבד את הכוחות שלו, ויפול למיטה, וקושי יזוז, וגם הגוף כבר לא מתפקד, שהוא ידע שהוא מתקרב אל המוות, מה שנקרא בימינו זקנה. כן? והשם נענה לו. וחניתה, מה זה חניתה? שלוקחים גוף וחונטים אותו. זה היה המיומנות של המצרים. איך היו חונטים אותו? על ידי דבש, מצפים, יש להם איזה טכניקה, מוציאים מהגוף את כל הדם ואת כל האוויר, ואז החומרים שמבפנים מרכיבים את הגוף יותר מהר. ברגע שאתה שואב הכל מהגוף, אתה לא משאיר שום דבר, ומזריקים כל מיני חומרים, משמרים לגוף, ומצפים את זה בשעבה או בדבש, יש לזה איזה טכניקה. הגופה זה כמו בכיפאון, היא לא יכולה להירכב, לא מבפנים ולא מבחוץ. טכניקה חכמה מאוד. עד היום יש מאמיס בעולם. יש במוזיאונים באירופה, מצרים מתקופת פרעה. איך שהם היו אז, הם נראים? רק הם חנותים. יעקב חנתו אותו, עד שגמרו במצרים לפקוד וכו', ועד שלקחו אותו למערת המכפלה, לקח זמן רב, הגופה לא נרכבה. תשאיר גופה במזרח התיכון יומיים, תראה איזה ריח יהיה. אי אפשר יהיה לנשום בכל הרחוב. יעקב לקח שבועות רבים עד שקברו אותו. יוסף, שהביאו את הגופה שלו. חנתו אותם. חנתו אותם בצורה כזאת שיכלו להשאיר אותם עד היום. פעם שלחה לי איזה דוקטורית אחת, אחת שהיא לומדת רפואה, שהיא שאלה שאלה אם מותר לעבוד על גופות. בבית ספר לרפואה מלמדים לעשות ניתוחים על גופות. אחרי זה, כשהתחלנו לדבר, אז היא פתאום סיפרה לי שיש איזו תערוכה פה במנהטן שהביאו גופות חנותים מתקופת מצרים למוזיאון פה, לשבוע ימים, תערוכה. היא שואלת, אז איך אנשים הולכים לראות את הגופות האלה שם? זו באמת שאלה טובה, מותר לכהן ללכת לשם? לא יכול ללכת, הם חנותים, חנותים. תשאל מצד שני, זה גויים. מה אתה רוצה? גויים לא מתמים. יש שאלה אם גוי מתמא באוהל או לא, בית קברות של גויים, אם יש עץ, אם זה מתמא את הכהן, יש בזה מחלוקות. עצם זה שזה גויים. וכיוון שכבר כולנו במילת מאמת, כולנו נגענו באיזשהו שלב בגופה של מת, או עמדנו לידה, או שנכנסנו לבית קברות, או בבית חולים מת מישהו שהיינו שם, או בתוך בית שהיינו, או שאנחנו נוסעים בכביש, יכול להיות שאנחנו עוברים על איזה קבר של יהודים מלפני 1,000 שנה, זאת אומרת, כולם מוטמאי אמת, לא שמותר להוסיף תומה, גם אם אתה תמה, אסור לך להוסיף עוד תומה. אבל זה כבר פחות חמור מאשר היית טהור ונהפכת לתמה. בתקופת בית המקדש לא היו קוברים בירושלים. אפילו במצור שהרומאים עשו על ירושלים 3 שנים, הרומאים נתנו להוציא גופות, לקבור אותם מחוץ לירושלים, בתקופת רבי יוחנן בן זכאי. למה? כולם ידעו, בירושלים אסור לקבור. למה? כהנים הולכים, מסתובבים. חוץ מזה, עשו ליתר ביטחון, עשו לכהנים רמפות, שלא ידרכו מעל הקברים. אנחנו עושים להם מין כאלה, רמפות כאלה, שרק לכהנים ללכת שם. בכלל, החיים היו מאוד מסובכים אז. היום אדם שומר מצוות החיים זה פיקניק, קלי קלות. כל עם מה שיש היום, הכל קל מאוד להיות היום שומר מצוות. אבל פעם, כל הזמן היית צריך לחשוב איזה כיסא לשבת, לא לשבת, ישבה על זה אישה נידה, תמת, ממת, תומת שרצים, חיות שמתו, לגעת בנבלה של חיה, אוף, כמה דברים היית צריך לחשב. אתה לא יכול לשבת על כל כיסא, היה כיסא לנשים נידות, כיסא, איזה סיפור היה לחיות. מי שמבין קצת החוקים של תומה וטהרה, מסובך מההפטרה זה. לידיים שלך צריך לאכול תרומה בקדושה, צריך לטול את הידיים. למה הם נוטלים ידיים שאוכלים לחם? מהתורה היהודי יכול לאכול לחם בלי נטילה. אבל הכהנים שהיו אוכלים את התרומה ואת הלחמים בבית המקדש, היו חייבים שיהיו בתארה. ולכן היו צריכים לטול ידיים. כשנחרב בית המקדש, החכמים ידעו מי יודע עכשיו כמה זמן יהיה חורבן. כשיבנה בית המקדש בעתיד, כבר אף אחד לא יזכור שצריכים לטול ידיים. ישכחו מזה, ואז כל עבודת הקודש תרד לטמיון. מה עשו גזרה? כל עם ישראל חייבים ליטול ידיים בזמן שאוכלים לחם. מה אני צריך לראה? אני לא כהן. מה אתה? אנחנו לא כהנים. לא משנה. אם כל היהודים יהיה להם חוק שבזמן שאוכלים לחם, קודם כל עושים נטילת ידיים, שיבוא הזמן ויבנה בית המקדש, זה כבר יהיה דבר של מה בכך. הכהנים גם כן לפני אכילת לחם כבר יטלו ידיים. כדי שלא יקרה מצב שישכחו כזה פרט חשוב, כי אצל הכהנים זה קריטי,
הוא לא נוטל ידיים, מה הסיפור? לכן מה עשו? תראו איזה גזרות עשו כדי לשמר את היהדות שלא תשתכח. זה אחד מהם. ויש עוד הרבה, בעזרת השם, שבוע הבא אני לא נמצא, אני לא אהיה פה, אני בלוס אנג'לס כל השבוע. אז בעזרת השם נחזור לדבר כאן בעוד שבועיים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.